בן אדם שהוא מבקש מהחבר שלו, תן לי את הדירה שלך בקריית ספר, ואני בעתיד שתרצה את הדירה בירושלים שלי, אני אפנה לך את הדירה שלי לשבת. אז יוצא שדירה בקריית ספר זה הרבה יותר זול מאשר דירה בירושלים. ויכול להיות גם דירה יותר גדולה ויותר מושקעת. אז אם הוא התחייב כשהוא נתן לו בעבר את הדירה בקריית ספר, שעבור זה ייתן את הדירה בירושלים, אז יש פה בעצם הלוואה. הוא נתן לו את הדירה בקריית ספר, והוא התחייב לפרוע לו בזה שייתן לו את הדירה בירושלים. אז בעצם יש פה הלוואה ויש ריבית, זה בעיה. כאשר אנחנו יודעים שאם אבא זה לא ככה, הוא לא נתן לו את הדירה בקריית ספר והוא התחייב להחזיר לו בירושלים. נתן לו את הדירה בקריית ספר כהכנסת אורחים. אמר לו, תעבור בשמחה, בססון, שמח לארח אורחים, אני מפנה לך את הדירה. ולמעשה לאחר מכן, הוא מיוזמתו הולך ומבקש ממנו, תן לי עכשיו את הדירה שלך בירושלים. לא היה סוכם ביניהם. ואז הוא אומר לו, אני בשמחה, שמח גם לעזור לך, אתה יכול להיות אצלי בדירה בירושלים. אז אין בעיה. כן פה הלוואה. אנחנו יודעים, כשאין חוב, לא יכול להיות בעיה שריבית. אז ולכן, אם הדירה הראשונה הייתה כמתנה, כהכנסת אורחים, ללא שום התחייבות להחזיר, בפועל גם אם הוא מחזיר, והרבה יותר, אין בעיה של ריבית, כי אין פה הלוואה. כדי שיהיה ריבית, צריך שתי תנאים. תנאי ראשון שישנו הלוואה, שאני נתתי לך, ואני חייב לפרוע, אתה צריך להחזיר לי את מה שאני נתתי לך, ואז יש הלוואה. ותנאי שני, כשאתה מחזיר לי, אתה מחזיר לי יותר. אבל אם אתה לא חייב לפרוע, לא יכול להיות בעיה שריבית, רק אמרנו שאל תזכיר בעת שאתה פורע את הדבר יותר גדול, שזה כפירון עבור הראשון. תגיד לו, אני שמח גם לארח אותך, כמו שאתה מארח אותי, זה ברעיון של הכרת הטוב, ועזרה הדדית, ולא מצב של פירון שבעבר היית אצלו, אז אין בעיה. כמובן, בן אדם שכן מגיע ומסכם החבר שלו, תן לי את הדירה שלך בשבת בקריית ספר, ואני אתן לך את הדירה שלי בירושלים, דירה הרבה יותר גדולה, מטופחת, ושתיים באותו שבת, הוא הולך לקריית ספר, והוא מגיע באותו שבת לירושלים, מתחלפים בדירות. אז יוצא בעצם שהוא נותן לו דירה ששווה הרבה יותר, אבל זה גם לא בעיה שריבית, כי הם פה הלוואה, כי זה בו זמנית, באותו שבת שהוא נמצא בקריית ספר, באותו שבת הוא נמצא בירושלים. אז אם אין הלוואה, לא יכול להיות בעיה שריבית. אז אנחנו רואים עוד פתרון, אם נותן לו דירה יותר גדולה, אבל בו בזמן, זה לא בעיה שריבית. כמובן, אותו דבר, אם כן היה הפרשי זמן, בין אחד שנתן את הדירה, לבין שהשני פרה לו בדירה, אבל זה היה בדיוק הפוך. קודם, זה בירושלים, נתן את הדירה שלו, לחבר שלו מקריית ספר, שזה הדירה בירושלים שווה הרבה יותר, ורק לאחר מכן, הוא ביקש, או שקיבל עבור זה, את הדירה בקריית ספר. אז נכון שהיה פה הלוואה, הוא אמר לו, תן לי את הדירה שלך בירושלים, ואני בעתיד שתרצה דירה, אני אתן לך בקריית ספר. אז הוא חייב, היה פה חוב, אבל כמה הוא פרה לו? פחות ממה שהוא לקח. הוא נתן לו דירה יקרה, הוא מחזיר לו דירה זולה, אז גם אין בעיה שריבית, אז אנחנו כבר יודעים, בינתיים יש לנו שלושה כללים. צריך שקודם כל יהיה דירה זולה, והוא מתחייב לתת דירה יותר יקרה, אז יהיה בעיה שריבית. דבר ראשון שהוא מתחייב, דבר שני שהוא נותן יותר לאחר מכן, ודבר שלישי שזה לאחר מכן ולא בו זמנית, כי באותו שבת, אם הוא מתחלף שבת זו עם שבת, באותו שבת הוא יהיה בדירה השנייה, אז בעצם לא אמור בעצם להיות בעיה בכלל. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.